אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! יואו! רוד, בלין! מה מה זה? זה, אמא? מה זה, ראית? יואו בנברות! ראית את זה? תראה, יש שם עוד. הנה, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. ג'ודאיזם, מה זה? זה סמלים. יואו. זה לא אמיתי. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! יואו! רוד, בלין! אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! יואו! רוד, בלין!